אריק הרבים מהתוכנית ריקלין ושוט. אני הגעתי פה לפני התוכנית וחיפשתי מישהו, כי קיבלנו הרבה ביקורות, אתה מביא יותר מדי אנשי שמאל, ופתאום, את מי אני רואה פה? מי בא למרות שזו לא התורנות שלה? פתח. ערב טוב שמעון ריקלין. ערב טוב ליטל שמש. אבל תספר להם על הגאוות יחידה שלנו, על העובדה שגם כשאני ביום חופש אני באה להגיד שלום, מביאה קורסון. הביאה קורסון, פינקה, תדרכה. אמרה לי, שמעון, אתה צריך יותר להתמתן, תקשיב יותר למרואיינים, תיתן לי, היא עכשיו תראה לי איך בעצם עושים את זה, מה שלומך? כן, אני בסדר גמור, מה נשמע, מה שלומך? האמת שבסדר, הייתי קצת מזועזע היום, אני כנראה, את יודעת, למרות הגיל שלי, אני לא מפסיק להיות מזועזע, אותם אנשי שמאל שמאוד הזדעזעו מהנשיא טראמפ, ודיברו עליו בהשמצות ובגידופים ובכללות, כן. היום מת מחבל. בסדר, אצלנו נהוג, אצלנו אומרים לי, שאי למית מית. כאילו, בן אדם מת. כן. אני קורא לו מחבל, הוא היה מזכ"ל של אש"ף, שהיה ארגון טרור. הוא תמך ברוצח של גנדי, הוא ביקר אנשים שירו על חיילי צה"ל. ופתאום השמאל הישראלי משתפך אליו באיזה פרץ נוגה. אני... מרחק נגיעה, אמרתי, אולי יעשו דקה דומייה, יום זיכרון, משהו, לאן הגענו? עוד שנייה עם טקס בכיכר ואיפה ישנם עוד אנשים כמו האיש האהוב. אולי גם נגיד מי? מי האנשים האלה שהספידו אותו היום כל כך יפה? הנה, בואי נראה ציוצים שלהם אולי. בואי, אם הוא סיטויל בטובה, היא תשים לנו ציוצים שלהם. אנחנו נקרא את הציוצים, אנחנו נראה... איך שהשמאל רוצה לאהוב הוא אוהב? בואי, בבקשה תקריא, ברק רביד. הנה, ברק רביד. צאי בריקת היה בן 36 שצורף למשלחת הירדנית פלסטינית לוועידת מדריד ב-1991. לטקס הפתיחה הגיע כשעל כתפיו כפיע. יצחק שמיר התפוצץ מכעס ואיים לעזוב. הכפיע נשארה וגם הריקה נשארה. איזה גיבור. הכפיע נשארה. כן, חלק בלתי נפרד מהמסע ומתן הישראלי-פלסטיני. הוא מת היום בלי שזכה לראות את השלום. את השלום. יהי זכרו ברוך. עכשיו בוא נספר לצופים שלנו. מי היה איש השלום צאי בריקת? בבקשה. אותו איש. שעמד בראש, בחוד החנית של הקוראים לחרם על ישראל. מי שכתב מכתב לרוצחי גנדי, אהובי, אתה עוד תשוחרר מהכלא, או תשוב לחיקנו. מי שלא הסכים לקבל את מדינת ישראל כמדינה יהודית, הניסיון לעשות ממחבלים, מאנשים שתמכו במחבלים, ממתפוצצי אוטובוסים, כן. מצואף, כמו שקראת את זה כל כך יפה, נכון. הוא לא זכה לשלום. הוא לא רצה שלום, מרבית. כאן בדיוק מתחיל העיוות, כי אותם אנשים שמהללים אותו בשם השאיפה שלהם לשלום, חייבים להבין שבגלל אנשים כמו סאי בריקד אין כאן שלום, בגלל אנשים שקוראים בדיוק. להשמדתה של מדינת ישראל. ולא אנשים... מוכנים לקבל שיהיה לנו פיסת אדמה. בואי נראה את ניצן הורוביץ, כן. ברשותך ליטלוש. הנה, זה עולה, זה פשוט עושה את כל הדרך. כן, ניצן הורוביץ מציית, צאי בריקת היה איש שלום וממובילי המסע ומתן עם ישראל עוד מוועידת מדריד. כשהיה צעיר מאוד, זכיתי להכיר אותו במשך שנים, למרות עסקולו מהמצב, הוא מעולם לא זנח את דבקותו בפתרון שתי המדינות, פרויקט חייו ותמיד העדיף את השלום על פני האלימות והטרור, תנחומי למשפחת הריקת ולעם הפלסטיני. טוב, זה שוב לא נכון, הוא לא העדיף תמיד את השלום על פני האלימות והטרור. תגידי, ליטל, תכף נשאל, רן רזניק נמצא פה על קורונה, אתה יותר מקורב לצד הזה. כן. תסביר לנו, אנחנו פשוט, תראה, אנחנו לא אנשים כל כך מוסריים בימין. אבל השמאל הליברלי, המטרוללי, תגיד לי, באמת, טראמפ שתומך בישראל ומפסיק את הסכם הגרעין עם איראן הוא רע, וסאי בריקת מזכ"ל אש"ף הוא טוב? קודם כל, אני לא... אתה יכול לשתוק, זה גם בסדר. רגע, קודם כל, אני לא פה בשביל להסביר את זה. תגיד מה שבא לך. רגע, אז אני אענה. אני לא פה בשביל להסביר את זה, אני לא פה בשביל להצדיק את זה, ואני חושב שזה מביש. יפה, תודה. זהו. בואו נראה עוד ציוץ אחד, יש לנו מוסי? כן. בואו נראה ציוץ לסיום, וחברים, האמת שזה לא לסיום, היו היום כל כך הרבה הספדים נוגים, בבקשה. או, שלי יחימוביץ', שהיא כותבת, צאי בריקת שנפטר כעת בישראל, שנפטר, כן? נפטר אומרים על יהודי, בוא נזכיר. נכון, הוא נפטר ממצוות, הוא כבר לא פטור. הוא פטור ממצוות, כן. עלול להיות מאחרוני המתונים הפלסטינים הדוגלים בהידברות ובמסלול המדיני. נפגשתי איתו, היה איש מתון. משעשע. משעשע ואינטליגנטי, אמר לי פעם, אם את וציפי לבני וזהבה גלאון הייתן מנהיגות את ישראל, כבר היה שלום. אם צדק או לא, מצטערת על מותו. ומשתתפת בצער משפחתו. ונדמה לי שינון מגל כתב על זה, עצם זה שהוא רצה ששלי יחימוביץ' וציפי לבני יניגו את ישראל, מראה עד כמה הוא שנא את ישראל, אפילו יותר ממעשה החבלה שלו. וצריך גם להזכיר את הציוצים הניציים של שלי יחימוביץ' נגד דונלד טראמפ, כמה שהוא מזוגן, והיא שמחה שהוא עזב, וטוב שנפטרנו, ואתה מבין את העיוות המוסרי. זה פשוט לא יאמן. מילה שלך על ארצות הברית לפני שנתחיל עם רן רזניק. מה אתה רוצה לדעת על ארצות הברית? סתם כבן אדם. אני יכול להגיד לך שביום ששמעתי זה כמעט בכיתי, באמת.
כאילו, היה לי מאוד קשה. אני בעיקר נעצבתי על מה שנהיה בארצות הברית, ומה שקורה עכשיו עם פייסבוק וטוויטר, עם סתימת הפיות, עם ההערות מתחת לכל ציוץ של דונלד טראמפ וכל סטטוס של דונלד טראמפ, אני אומרת לעצמי, לאן גם הגענו? כשהוא לא מדבר על הבחירות לארצות הברית. מטורללים לגמרי. הוא אומר יכול שמצאנו חיסון לפייזר. מטורללים לגמרי. ג'ו ביידן זכה בנשיאות, כאילו, הבן שלי, שהוא התחיל ללמוד עכשיו כלכלה וסטטיסטיקה באוניברסיטה העברית, נו קצת להשוויץ, הוא אמר לי, תדע לך אבא, העניין הזה שכל האנושית יכולה לדבר ולהגיד מה שהיא רוצה, זה דבר מאוד נדיר בהיסטוריה האנושית. כן. תהנו, הוא אומר לי, תמשיך לדבר, אומר, זה לא יקרה עוד הרבה זמן, לא, שכולם יוכלו לדבר ואז ככה. ואז אתה אומר, הגוף שחרת על דגלו, אנחנו ניתן פתחון לעם, ואתם תעבירו ביקורת על העיתונאים, איזה יופי שיש פייסבוק, שיש אנשים שמעבירים ביקורת, שיכולים להגיד, רגע, הוא אמר פה משהו לא נכון, אנחנו חולקים עליך, אנחנו לראשונה... דיון! פעם היה, אתה יודע, היה ערוץ אחד, היית צופה בטלוויזיה. מתעצבן. היה תורה מסיני, מה שאומר נכון. עליך הכתב. וזהו, וסוף סוף, תודה לאל, יש ביקורת על, על העיתונאים, וגם את זה אתם לוקחים. אסור, כי זה אסור. מי שמבקר את העיתונאים זה נורא והיום. נורא. ערב טוב. אהלן, ערב טוב. טוב, אם אני אתחיל איתך, בואו נדבר על פייזר, כי עדיין יש פה התלהבות. אנחנו רואים את הבורסות בעולם עפות למעלה. מצד שני, אני שומע טיפה היום צינונים, אומרים, כן, יש חיסון, אבל... בוא נדבר טוב. על האבל. אוקיי, בוא נתחיל קודם כל מהערה של הבן שלך, שהשבצת פה ואמר... הבן של ילדה דוויאן. שברוב התקופות בהיסטוריה, או בחלקים מהתקופות לרוב בהיסטוריה... לרוב האנושות לא היה פתחון פה. אז נכון. אני אגיד שגם עכשיו בחלקים גדולים מהמדינות בעולם אין פתחון פה. נכון, אבל המערך... לא, אני לא קודל את ישראל. אני חייב להגיד לך, אם אתה פותח לא. את זה, אני מוכן, זה דיון מאוד מעניין. מי שקורא את הנטינגטון, בהתנגשות נכון. הציוויליזציות, רואה... הוא מספר שהמערך המערב שוקל לאיתו עכשיו מול המזרח, הוא מונה את היתרונות של המערב, אחד מהם זה חופש הביטוי, המוסדות, האקדמיה, ואנחנו רואים את הדברים האלה הולכים ומצמצמים במערב, וסתימת הפיות הזאת, אני אומר לכם, אנחנו נשלם על זה כמערב, אני חושב שלמערב יש יתרונות עצומים, הוא הוביל את האנושות נכון. לפסגה אדירה שאף אחד לא הוביל, אבל זה נורא והיום, זה פשוט נורא והיום. אני פשוט רציתי להגיד שגם כשהבן שלך אומר את זה, והוא צודק, זה לא לכל, לא, לא לכל העולם. נכון. אולי אפילו לא רוב האנושות. מי ימין שבמערב? אולי אפילו, שנייה, לא רוב האנושות היום יש לה חופש. תראה, להגיד, אני רוצה להזכיר לך... מה שהיא רוצה, תחשוב על זה. אני רוצה להזכיר לך שדש הורידו פסלים. תראה גם מישראל ומטראמפ. רוב האנושות, יש 9 מיליארד בני אדם, אם אני לא טועה. הבנתם, אוקיי. הנקודה הזאת נורא הזדעזענו כשדאש פגע בסמלי תרבות וגם הטליבן באפגניסטן, גם בתדמור, באי פלמירה, כן. במדבר הסורי, וגם באזורים של הערים של אפגניסטן, פסל בודה, ענק וכו' וכו'. נכון. ואז אותו מערב של האג לדאש מוריד פסלים, מנפץ אותם בארצות הברית. עכשיו, של מי? לא של חס וחלילה אנשים שיגידו, נגיד, זה הגיוני מבחינתם. טדי רוזוולט, אייבריאם לינקולן, אנשים שעשו מלחמת הצפון והדרום לשחרר את האפרו-אמריקאי, את השחורים. ריקלין, רסיק בא לדבר על הקורונה, שחרר אותו מסכן. הוא הכניס לי את זה, סליחה. מה כמעט יכולה להיות המקבילה של זה? להפיל את הפסלים של בן גוריון. אבל איתן חונכת פה שלי. שהיו את העליות הגדולות בשנות ה-50, ויש הרי טענות סביב, שלמות סביב העניין הזה. איתן צודקת, אני לומד בין הרבה טלוויזיה, אתה באת לדבר על קורונה, איתן, אני מקבל את זה. בוא נדבר על הקורונה, מה היום ואת הדוש לי בעבר אתמול, מה היום קדימה. הסיפור המרכזי עם הקורונה, ובעיקר עם החיסון של חברת פייזר. טוב, אני לא יודע דושות במה שהיה אתמול, חס וחלילה. אבל התקדמנו. רק אני אגיד ש... נער האירועים. אגב, ריקלין, אם לחבר את החיסון לארצות הברית, שים לב שההכרזה הגיעה אחרי הבחירות. במקרה. רגע, אני לא איש קונספירציות, אני... ברור. אוקיי, אתמול ההכרזה של פייזר, אמרת, אמרנו את זה, תקווה גדולה לעולם, כותרות ראשיות היום, כמעט בכל העיתונים עלי אדמות, אבל, באמת יש הרבה קריאות ואמירות ש... צריך לצנן את ההתלהבות, צריך לצנן את ההתלהבות מכמה סיבות. כי זה ייקח זמן, לא כי זה לא טוב. לא יודע, אחד, כי הרבה מאוד פעמים בפיתוח טכנולוגיות ותרופות, בשלב הראשון רואים שזה עובד, או חושבים שזה עובד, ובשלבים הבאים, לצער כולנו, לא רק בחיסונים, זה לא עובד. אז אי אפשר לדעת. אוקיי. אי אפשר לדעת מה יהיה בהמשך. שתיים... צריך להגיד, היה ניסוי גדול, יותר מ-43,000 אנשים. ואי אפשר לדעת מה יהיה בפאזה השנייה והשלישית. שתיים... וגם עכשיו עם כל המוטציות והזה... רגע, עוד לפני המוטציות. דנמרק, תכף נגיע לחורף. שתיים, אפילו... רגע, לא לעשות מזה בדיחה. שתיים, חלילה. אפילו... חלילה, חורף, אני זו לדבר רציני. רגע, אפילו...
אפילו מההודעה של פייזר אתמול, והחברה, אם אני לא טועה, ההיקף הכספי שלה הוא הגדול או הגבוה בעולם, אפילו ההודעה של פייזר, כל מי שקרא אותה, רופאים ומדענים בכל העולם, לא הבינו עד הסוף מה המשמעות של, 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 של המידע החיובי הזה. מה המשמעות של זה? למשל, לא הבינו. אי אפשר לדעת. האם למשל זה מגן מפני מצבים קשים ותמותה מקורונה? אי אפשר לדעת את זה. תשאלי על הרופאים, יש לנו דקה. לא, לא, עוד דקה, רק התחלנו, שנייה. דקה. אבל כן מעניין. עכשיו רגע. כי חשפו למעשה את המוטציה של הקורונה בחורפנים. בדנמרק. שבעיניי, אגב, עזוי שב-2020 יש משקי פרוות של חורפנים. למה עזוי? למה עזוי? כי אנחנו ב-2020, למה אנשים הולכים עם פרוות? וכזאת חיה חמודה, לא חמודה. היא מגנה על חיות. תנו לחיות לחיות. זה עזוי. את צמחונית? אני צמחונית. הבנתי, אוקיי. וכואב לי שהורים חיה בשביל הפרווה. אז אני אגיד שהחורף... אולי זה מסר לנו. אבל רצית שאני אענה לי טל? כן. אוקיי. אז לא, את אמרת שאת עושה טלוויזיה. העורכת אומרת. רגע. שאנחנו לא נותנים לו לדבר. תגיד למוסי, מוסי אומרת, תנו לו לדבר, מסכן. מה זה הברדק פה היום? תנו לדבר. ליטה לגיעה. היא אמרה שהיא תראה איך לעשות טלוויזיה. בבקשה, רן, שלך הבמה שלך. אוקיי. אז לגבי החורפנים שעושים להם את פרוות המין, אחת הפרוות הכי נמכרות בעולם, עדיין הכי נמכרות ויקרות בעולם, ובכל רחבי העולם, ודנמרק היא המגדלת הכי גדולה בעולם של הפרוות האלה, ותראו, הרי הסברה הכי מרכזית היום בעולם המדע והרפואה, אני אומר את זה סברה כי זה רק סברה, שכל הקורונה התחילה הרי מבעלי חיים, ממוטציה של בעלי חיים שעברה לבני אדם. לכן, אגב, לא רק הקורונה, כל המגפות, כל המגפות, אבל נדבר רגע על הקורונה. כל הקורונה כמו שאר המגפות הקודמות, רק הם לא היו כמו הקורונה במאה השנה האחרונות. ולכן אפשר להבין את החשש והחרדה כל כך גדולים, ואת ההחלטה, אני לא יודע אם היה לה תקדים בעשרות השנים האחרונות של דנמרק להשמיד מיליוני בעלי חיים, זה מה שמדברים, כדי להימנע ממוטציה חדשה של קורונה. עוד משפט, מוטציה חדשה של קורונה תערוס או תבלום לחודשים ושנים את האפשרות להביא חיסון לעולם אם תהיה מוטציה. נכון, אני ממליץ לצפים שלנו לראות את הסדרה המצוינת שנקראת זו בנטפליקס, לא יודע מישהו ראה אותה. יש שם סיטואציה דומה שיש שם ויכוח האם להשמיד חיות כדי לא להמשיך איזה מוטציה, איזה מחלה לכל האנושות. רן רזניק, נעמת לנו מאוד. ופראטה, ואיך הוא היה בתור? איך הייתי? הוא תמיד מעולה, וגם אם אפשר עוד מילה לסינים, שיפסיקו לאכול חיות מוזרות ויגאלו אותנו מכל המגפות האלה. שניכם צודקים, אנחנו מפרדים משניכם. ליטל שמש התותחית, תודה רבה לך. רן רזניק התותח, תודה רבה גם לך. ארז תדמור תכף יהיה פה, אל תדאגו, זה רק מתחיל. דקה לפרסומות, תחזרו מיד. ערב טוב, חסרתם לנו כאן בכיכר רבים, ארז תדמור מצטרף אלינו, ועמית לבנטל, ערב טוב, איש תקשורת, ארז תדמור לא צריך להציג אפילו. מה שלומך? אתה יודע. מה שלומך? מצוין. ביקשת איזה ציוץ, מוסי, האם הציוץ יעלה? או שאנחנו נרד למקלטים? נספור, 1, 2, 3. יופי. ארז, תקריא בבקשה ותגיב לי. אנחנו חוגגים עכשיו יום הולדת בתוכנית להמקום. המקום הכי קרם בגיהנום, האתר זו הכוונה. המעולים מביאים את שפורר ודרוקר. רביב דרוקר מספר איך ניסה בעצמו להקים מזם דומה עם אופר שלח ועוד עיתונאים מהצד השמאלי. היה לנו כבר משקיע, הוא אומר. מי? ובכן, נפתלי בנט, וסליחה על 5 המנדטים שאיבדת עכשיו. טוב, רצית שנשים את זה? תסביר לי, תתרגם לנו את הדבר הזה. מה אתה רואה? מה אנחנו רואים פה? לא נראה טוב. לא נראה טוב, הייתי מצפה לשמוע הכחשה. לא הייתה הכחשה? היה סטטוס של בנט שממאשים את נתניהו במה הוא מתעסק במקום בקורונה, ואומר, נתניהו תוקף אותי... נתניהו בעצם השם בזה? נתניהו תוקף אותי בפוסט שקרי וכן הלאה, אבל הוא לא מתעסק בפרטים. טוב, יאללה. זה לא נראה טוב? יאללה. בוא נגיד לך, צריך לקבל על זה תשובה. מעניין. עדיף שתגיע תשובה. מעניין, כי צריך לזכור, אתה אמרת לפני השידור, אז אני אגיד את זה, שנתניהו האשים אז בזמנו שבנט נתן את הסיפור לרביב דרוקר על ביבי טורס. אני לא יודע אם זה נכון או לא, לא יש, כמובן. אני לא יודע אם נתניהו. זה מסתובב, הדיבור הזה מסתובב. זה מסתובב, אוקיי, לא נתניהו. הדיבור נכון, מסתובב. דיבורים, יש דיבורים. עכשיו, יפה, אתה, יפה, אני צריך ללמוד בכלל להיות יותר זהיר. אתה צודק. יאללה, בואו נשאל שאלה פתוחה כללית. אני שואל את שניכם, תענו בבת אחת למצלמה. 3, 2, 1. האם הבחירות בארצות הברית זויפו? ברור, מה?
השאלה היא לא האם הם... אז אתה ישן, הוא ניצח. אני שואל שוב, האם הבחירות בארצות הברית ריפו? המסר הוא יותר מורכב מזה. בדיוק. בגלל שאני בצד... חבר'ה, ערז עייף. תקשיב. בואו דבר לבחירות. השאלה היא לא על הזיוף. השאלה היא על כמות הזיוף. אוקיי. יש יותר עדויות כרגע בבחירות בארצות הברית לזיופים, כולל תצירים לבית משפט עם שבועה, כולל הרבה מקרים של אנומליה. אתה בקונספירציה? אתה בקונספירציה? תן לנו עובדות. תקשיב, עובדות, אתה רוצה עובדות? אז אני אתן לך עובדות. באטלנטה. אטלנטה היא בירת ג'ורג'יה. אטלנטה היא בירת ג'ורג'יה, איפה ששמה... 16 אלקטורים. כן. אוקיי, שמה, אחרי שראו שטראמפ הולך לנצח, הגיעו 95 אלף קולות רק לביידן, בלי לכתוב מי הסנאטור שהם בוחרים, בלי... עכשיו בוא אני אסביר לך משהו. רק ביידן. בוא אני אסביר לך משהו. יש ביטוי באנגלית אמריקאית, the fix was in. המשחק היה המחור מראש. כשאתה שומע חצי שנה, ביידן מוביל בכל מדינות המפתח, ב-20%, הבחירות האלה זה, ובסוף אתה רואה שארבעה ימים לוקח להם בשביל להביא את כל הזיופים. הרי בוא אני אספר לך איך הרבה הבחירות הזה היה. אתה רואה את ההוא בפוקס, ביל המר, הולך למפה בפנסילבניה. כל מחוז ומחוז שעובר, טראמפ מביא יותר קולות משהוא הביא ב-2016. ביידן מביא פחות מהילרי ב-2016. נהיה פער של 700 אלף קולות ביניהם. ואז מה צריך? צריך להתחיל את כל ה... תרגילים האלה שהם הכינו אותם מראש, צריך להבין. לא מאמתים את הדור? לא מאמתים את המעטפות האלה? צריך להבין, כל מדינה בארצות הברית, פנסילבניה, יש לה חוקים שלה. יש לה את הבית נבחרים שלה, הקונגרס, שנותן את החוקים לבחירות. אז אפשר להצביע מהבית את כל הדבר הזה. אתה יודע, בארצות הברית... לא, אגב, הם שינו את החוקים בחלק מהמדינות, נכון. על ידי השופטים ועל ידי המושלים, ולא על ידי בית המחוקקים, שלפי החוקה האמריקנית, בית המחוקקים האמריקאי הוא היחיד שמוסמך לשנות את החוקה הזאת. לכן, כשזה יגיע לעליון, תהיה שם התנגשות. מה אתה אומר, עדיין יש סיכוי לטראמפ? אני לא, תראה. אני אומר, אנחנו לא עוזים, אנחנו לא פה חבורת... אי אפשר לדעת מהו גובה הסיכוי לטראמפ, אבל בניגוד למה שמציגים לנו את זה, זה לא 100% סגור וחתום בפלומבה. תראה, אני אגיד לך ככה, העניין הוא שיש פרקטיקות של, אם היית הופך את התמונה, אוקיי, בוא נהפוך את התמונה, בוא נגיד שאיגוד עובדי הדואר בארצות הברית עכשיו, מודיע שהוא endorses, כן, שהוא תומך בטראמפ ולא בביידן. ובוא נגיד שכל לקחת, כאילו, במסעיות 100,000 עכשיו פתקים ולשים רק זה. היית בגל שידורים מטורף על הזיופים, איך טראמפ גנב את הבחירות. עכשיו אני אגיד לך משהו, מי שעוקב אחרי הפוליטיקה האמריקאית מקרוב, ולא אלה שמתרגמים את כל הפייק ניוז בערוצים האחרים, מי שאבל עוקב, יודע שהפרקטיקות, מ-2016 זה כבר תוכנן. כן, מנכ"לית גוגל וכל האנשים הבכירים אמרו, אנחנו לא ניתן עוד פעם צ'אנס לטראמפ לזכות. רואים את פייסבוק וטוויטר, אז די ברור. לפני חודש ירי אומרת, לא משנה מה התוצאות בערב הבחירות, ביידן, אל תוותר. אנחנו נדאג לך להביא מספיק קולות בשביל... עכשיו אני אספר לך משהו, ב-2018, בקליפורניה, שישה מושבים שכל השנים הולכים לרפובליקאים, לא פחות משישה, הם אחרי 90% מהקולות הובילו, קראו להם את המרוץ, ואז עשו את הטקטיקה הזאת, כבר ניסו אותה בקליפורניה, קוראים לזה ballot harvesting. ballot harvesting זה קציר קולות, זה אומר, אני עכשיו יכול מדינה לשלוח מיליון, כמה פתקי הצבעה שאני רוצה, לכל מיני מוסדות, כנסיות וכו', ואז פעיל פוליטי בא, ואוסף אותם על מסעית, ויכול לשנות אותם, יכול לזרוק אותם, יכול לעשות מה שאתה רוצה. אולי טראמפ טעה, רגע, אולי טראמפ טעה, בואו נהיה שני ארגונים, שהוא אומר לקהל שלו, אתם אל תשלחו בדואר. חוץ שזה הייתה טעות של פסידות הבחירות. כנראה שלא. למה? כי הדואר הוא פתח, אתה לא יודע מי מתעסק עם זה בדרך. אתה לא יודע, הפתח לזיופים, הרי לא סתם כל מערכות הבחירות בעולם, בכל מדינה דמוקרטית, יש להם כללים שההצבעה נעשית בחשאיות ובאינטימיות, שאתה לבד מאחורי פרגוד, אין לך אף לחץ, יש כללים. כל מערכות הבחירות בכל מדינה דמוקרטית התנהלו תמיד בשיטה אחת, פה פתאום שינו את הכללים. לכן היו הצבעות בדואר במערכות קודמות, אבל באחוזים זניחים. עכשיו תראה, הדברים הללו שעמית אומר, הם דברים של עובדות על גבי פרשנות. אני אומר שנייה, בוא נתעסק עם הפרשנות. אני לא פוסל אגב את מה שאתה אומר, אבל אני אומר, לא יכול להיות התוצאות פרשנות. באוהיו, לא, סטטיסטית, בפנסילבניה, בוויסקונסין, לא יכול להיות. לא סביר. לא, מה שהוא אומר לך, רגע, תן משפט. הוא אומר לך בעצם, אם הבנתי אותו נכון, הם לא מילו גם על הסנאט והכל. כלומר, סטטיסטית זה לא אפשרי. כלומר, הנשיא דמוקרטי עולה, אבל בסנאט... אבל צריך להבין שכל המקומות, שנייה, כל המקומות שחשודים עם זיופים, זה מקומות ששם יש שלטון בולשביקי. מקומות שהמושל, עצרה, ראש עיר, התובע... אנחנו מדברים על פילדלפיה, אנחנו מדברים על דטרויד, אנחנו מדברים על פיניקס, בפנסילבניה, התובע הכללי, אנחנו מדברים על מילווקי, אנחנו מדברים על אטלנטה. עכשיו תראה, תראו כמה נקודות שחשוב לשים אליהן לב. בפנסילבניה היה פער של 700 אלף קולות לטובת טראמפ אחרי ספירת 65% מהקולות. 600 אלף קולות אחרי ספירת 74% מהקולות. בשלב הזה הספירה נעצרת, מועטת, הכל נהיה הרבה הרבה יותר איטי.
הפער אחרי זה היה משהו כמו מיליון ומשהו קולות לביידן, 300,000, 250,000-300,000 קולות לטראמפ. סטטיסטית זה כמעט לא סביר, במדינה שעד לפני שנייה היה ברוב של 12% לטובת טראמפ. אז אתה אומר לי, מחוז, שניים, מחוז, שלושה, עכשיו תראה, מה שעמית אמר פה הוא נכון. הנקודה שבה בכל רחבי ארצות הברית ביידן, מה שנקרא, פרפורמד פחות, לס פרפורמד, תפקד פחות טוב מהילרי לפני 4 שנים. מלבד איפה? מלבד בערים שעשו את המהפך בכל מדינות המפתח. אטלנטה, פילדלפיה, מילווקי, הערים הללו שעשו את המהפך, פתאום ברגע האחרון הגיעו לך מאות אלפי קולות שכמעט כולם באחוזים של 80-85% הלכו לביידן. זה לא סביר סטטיסטית. ורגע, ושנייה, נקודה קריטית הכי קריטית. בפילדלפיה הפער הזה של 700,000 קולות נעשה כשבספירה אין משקיפים רפובליקנים, מונעים מהם להיכנס באלף ואחד טריקים. אתה היית סומך, אתה היית סומך על תוצאות בחירות בישראל. התשובה היא לא. אם היית אומר שמי שספר אותם זה רק נציגי מפלגות השמאל? מה, הדמוקרטים כן היו ורפובליקנים לא? זה קרה גם בדטרויט וגם באטלנטה, ואגב, זה קרה ב-3-4 בבוקר של ארצות הברית שפתאום הגיעו 200,000. אתה לא צריך להוכיח, טראמפ לצורך העניין, לא צריך להוכיח שהיו זיופים. הם צריכים להוכיח שאל, אתה רואה בפלורידה, מדינה שבה יחסית הבחירות נועלו בצורה תקינה, ואתה רואה שם איך למשל מיאמי דייד, אזור מרכז מיאמי מלא היספנים, טראמפ הפסיד להילרי ב-30%. מול ביידן הוא הפסיד רק ב-7%. טראמפ עלה במיעוטים, הוא הפסיד קצת במבוגרים בגלל הקורונה, אתה יודע, הקורונה בסופו של דבר הכריע את הבחירות האלה, אבל המספרים, כשאתה מסתכל מה קורה באוהיו וליד זה פנסילבניה, זה לא מסתדרים. עכשיו אני אגיד לך עוד משהו, יש לטראמפ בעיה, אתה יודע מה הבעיה שלו? מה? הוא רץ לבד נגד כל הממסד, ה-FBI גם נגדו, צריך להגיד, אתה יודע את הדברים כמו כולם נגדו. הרפובליקאים, יש הממסד, כל הרוביו וכל האלה שאוהבים לו, והוא פה רץ לבד. נכון, ויש לו רק את העם שלו, אבל תחשוב על הנרטיב, חצי שנה מה אנחנו שומעים בתקשורת, איזה פייק ניוז, שביידן מוביל בכל מדינות מפתח, שזה יהיה ערב קצר מאוד, שיהיה זה. ואז, עכשיו, עוד משהו על המספרים. רגע, אני רוצה לומר משהו אחרון. אם טראמפ באמת מפסיד בגדול, הם חייבים גם לאבד, וזה מה שאמרו לנו בתקשורת, כולל בליל הבחירות, מקומות בקונגרס, מקומות בסנאט, זה לא קרה, להפך. ברור, כי שוב, חבר'ה, את הנקודה הזאת, אני חושב שצר... ולסיום, לא, תן לי לסיום. בוא נמשיך הלאה. מה הסיכוי של טראמפ באמת לעשות היפוך? נבדה הוא אומר, טראמפ בעצמו אומר ששם זה היה מטורף. ברור. ג'ורג'יה, פנסילבניה, מה הסיכוי? תראה, הסיכוי הוא לא גדול, כי צריך להבין שיש פה מערכת שלמה שעובדת נגדו, ועד עכשיו לא קראו את אלסקה ואת צפון קרולינה, שתי מדינות שטראמפ ניצח בהליכה. למה? כי אתה צריך להבין, יש באמריקאית מה שנקרא סיופ, psychological operation, לוחמה פסיכולוגית, הכל פה, הכרזה מוקדמת על ביידן, הניסיון הזה לגנוב הכל מוקדם, זה הכל חלק מלוחמה שתגיד, נכנעתי, טראמפ בטח הפסיד וכל זה. רצו שזה לא ייראה צמוד, אתה מבין? לא קראו מדינות שהיו, שטראמפ ניצח... קרולינה עוד לא גמרו עם זה? לא, איזה גמרו עם זה? הם ממשיכים לספור ולספור עד שיהיה תוצאה רצויה. בשורה התחתונה, אני אגיד לך ככה, מה שצריך להבין, מי שמנהל היום את המפלגה הדמוקרטית, זה הביג טק. זה אריק שמיט, שהיה יושב ראש של גוגל, זה פייסבוק, זה טוויטר, זה אנשים שמהנדסים את התודעה. זה האנשים הכי חשובים היום, הם גם יקבלו, אם יהיה ממשל ביידן חלילה, הם יקבלו עמדות בחירות. עכשיו, ועוד אנשים באפל ואחרים. ואלה אנשים ש... לא נותנים, אתה יודע שהם לא נתנו לטראמפ ולקמפיין הרפובליקאי בכלל לעשות פרסומות בפייסבוק. בגוגל, ממאי שינו את האלגוריתם שלהם, שאתה לא יכול להגיע לכתבות שאומרות משהו רע על ביידן. כל מה שאני אומר לך, אסור היה להגיד אנטר ביידן. בדיוק. אז אתה צריך להבין שיש פה משחק מאוד גדול. אני מקווה שהצדק ינצח, אני לא בטוח. חברים, תכירו, זה כוכב, אתם עוד תשמעו עליו לדעתי. תותח. תודה, תודה רבה לך. תודה, עמית. דוקטור מודקה קדר, נמצא איתנו על הקו? באוזניה? ערב טוב. בוושינגטון? ערב טוב. ערב טוב, איתך אנחנו, באמת אני רוצה להתנצל לפני קהל צופיי, גם בפניך ארז היקר, שלא פתחנו את השידור בדקה דומיה לזכרו של סייב עריקאת. אולי תספר לנו אתה מי היה לוחם החופש, איש השלום, שמעתי עליו היום כל כך הרבה מחמאות, אני בטח פספסתי משהו. בוא תספר לנו. תראה, מדובר באדם שהמילה שונא ישראל זה מחמאה. יליד 55, יליד יריחו, בעצם היה המלך של יריחו, אבל הוא הצטרף לאש"ף, ומאז 96 הוא חבר במועצה הלאומית הפלסטינית, והוא ייצג את אש"ף כבר ב-91 בוועידת מדריד, הופיע עם כפייה כמעין לוחם, אתה יודע, למען זכויות הפלסטינים, כשגם הוא מודה בהמשך שהוא קיבל את ההוראות שלו מערפאת, למרות שערפאת אסור היה לו להופיע לוועידת מדריד ב-91.
הבן אדם עבד עלינו בעיניים יומם ולילה, דיבר אנגלית יפה, המדיה הבינלאומית נפלה שדודה לרגליו, והשמאל הישראלי נכרח אחריו כמו אחרי המחלל מהמלין. טוב, לדעתי דיברנו עליו מספיק. בוא נעבור שנייה לאיראן. אני שומע שיועצו של ביידן מדבר על כך שבצורה כזו או אחרת יחדשו את הסכם הגרעין עם איראן. מה אתה אומר על הסיפור הזה? מילא מה שאני אומר, אני כבר כתבתי על זה לפני כן, שזה יהיה אסון גם לאיראנים, זאת אומרת לעם האיראני שיצטרך עכשיו לסבול את השלטון שרודה בו בפרך למי יודע עוד כמה שנים, ב' מדינות המפרץ, ג' ישראל, אבל ישראל בכמה היבטים, א' ההיבט הצבאי, ב' ההיבט של כל מה שהשגנו עם האמירויות, עם בחריין, עם סודן, ואולי גם עם סעודיה, לדעתי ייכנס להקפאה עמוקה, מכיוון שביידן יחזק מחדש את איראן, יאפשר לאיראן להפעיל מנופי השפעה ואיום, וכבר ראינו את מה שזריף כתב לפני יום, שבו הוא אומר בעצם להם, בואו תצטרפו אלינו, אחרת אוי ובוי יהיה לכם. הוא אומר את זה בצורה יפה יותר, אבל זה בעצם מה שהוא אמר. ובעצם כל מה שהתקדם במזרח התיכון בארבע שנים האחרונות, והתקדם יפה מאוד, ביידן הולך להפס. אבל אתה יודע מה, אבל דוקטור קדה, אולי בהפוך על הפוך, מכיוון שביידן והצוות שלו לא משתגע על ערב הסעודית, ושמענו את זה, יכול להיות שערב הסעודית דווקא עכשיו תגיד, אני חייב את בעלת ברית שאני יכול לסמוך עליה, ודווקא עכשיו אולי סעודיה תאיץ את מעשה השלום עם ישראל? יש כזה סיכוי? זה אפשרות, אבל אני לא חושב שהיא הנכונה. האפשרות הנכונה יותר זה שסעודיה תתקפל, תיכנס לתוך הקונחייה שלה. למה? כי הם זוכרים מה שקרה להם בספטמבר לפני שנה וחודשיים, שבלילה אחד איראן הרסה להם משהו כמו מחצית מיכולת ייצוא הנפט שלהם באמצעות התקפה. וזה היה רמז לסעודים, הם לא שכחים את זה. כי איראן יכולה לעשות את זה עוד פעם ועוד פעם ועוד פעם. אז מה, ישראל תהרוס את איראן אם איראן תפגע בתעשיית הנפט הסעודית? לא הסעודים יודעים שזה יקרה. כלומר, הם יודעים שזה לא יקרה, שישראל לא תבוא לעזרתם, ואולי גם לא אמריקה. אז בשביל מה להתקרב כל כך לישראל, אם זה חושף אותם למכות מצד האיראנים? הנקודה מובנת, דוקטור מרדכי קדר, תודה רבה לך, אנחנו יוצאים לפרסמות, תכף יהיה פה ישראל כהן, אל תלכו לשום מקום, זה רק מתחיל, פרסמות. חזרתם אלינו, אנחנו כאן בכיכר רבים, ארז ידמור המצוין וישראל כהן, ערב טוב. ערב טוב, טוב, בוא נתחיל בריקודים. מה, ישר ריקודי טראמפ ניצח? לא, אתה יודע מה, אל תרקוד איתי, כשרוקדים איתי אחרי זה קוראים דברים פחות טובים. עדיף שננוע. לא, אבל הציבור החרדי משחק אותה, ירידה בתחלואה, ומעשה ניסים, או אנחנו נקרא לזה אמונה. הנתונים אפילו רוני נור אומר. שמעון, שים לב, שמחת תורה לפני חודש, דווקא אז נתניהו התראיין אליי לכל ברמה והזהיר את הציבור. אני חושב שהזרה הזאת כן פעלה משהו והיה פחות מה שנקרא בבתי הכנסת יותר בחצרות, אבל פתיחת שנת הלימודים יממה למחרת אחרי הרב קניבסקי, הגדולי האדמו"רים, והנה אנחנו כמעט חודש אחרי הערים הירוקות ביותר, שיש המקדם מה שנקרא תחלואה הכי נמוך. איך אתה מסביר את זה שכשהחרדים היו ערים אדומות אז כל התקשורת הייתה ערים החרדיות, וכשזה היה ערים ערביות ואין לי שום דבר נגד הערבים, זה יכול להיות גם מישהו אחר, שתיקה ולא מדברים מילה. א', אתה שאלת את הסיבה, אז מבחינתי, תורה מגנה ומצלה. תראה, יש משהו רוחני מעל... שכוח, תגיד את זה עוד פעם. תורה מגנה ומצלה. כן, ובסופו של דבר אנחנו יודעים מאמינים... טוב, אתה יודע שבגל הראשון והתחלת השני זה לא עבד. לא, אז... זה היה צריך להיכנס... להתניע. תאוצה, להיכנס לזה. חוץ מזה, בגל הראשון לא למדו, שמרו רק על הזה, הגל השני שכבר... באמת, אבל אי אפשר להסביר את הנתונים. אי אפשר כרגע להסביר את הנתונים. מלחמת עיראק לא נפלו טילים, לא נפלו סקאדים על בני ברק. עכשיו הנגיף, בפעם השנייה, מדלג למרות שבינינו, אל תסתכלו שנייה, צפים... בביוב הוא זורם. גם בביוב התוצאות לא טובות, אוקיי? כן. וגם מפה ושם יוצאות תמונות של ריקודים. שזה מרחיב את הלב.
אתה אומר פחות חיבוקים, פחות זה. אבל עכשיו תשמע רגע משהו, תראה. תראה, בתחילת הגל השני, וארז, אני מצפה שתצטרף אליי בדבר הזה, תקפו את הציבור החרדי, בציונות הדתית, בימין, דווקא שמעון, אתה נזרת יחסית, צריך לומר את זה לשבחך. אני אוהב את החרדים, אני תמיד מגן על החרדים. לא מעט, גם בציונות הדתית, ירו חיצים ובליסטראות, ועכשיו מה קורה? אני לא אהבתי את זה, בעיניי זה היה לאום, שזה היה לתפוס את היהודי, והוא אשם בהכל. ועכשיו מה קורה? הערבים, כמו שאתה אומר, בשואפת, במזרח ירושלים, ראיתי נתונים. וזה אותם אנשים מהציונות הדתית, ואותם אנשים מהימין, שעל החרדים פתחו חבל על הזמן, על זה פתאום לא מדברים. הביקורת ישראל הייתה מוצדקת בחלקה. בסדר, בסדר. היה לנו את אותה ביקורת על מפגיני השמאל, ואגב, את אותה ביקורת על החתונות שיש במגזר הערבי, צריך להגיד עכשיו. אבל לא אומרים את זה עכשיו. זה שבתקשורת של השמאל עושים את האיפה ואיפה הזו. גם בציונות הדתית, אנשים טיפסו וחינכו את החרדים, ואתם לא בסדר. לא, אבל זה לא אומר שכל הביקורת הייתה מוצדקת. רגע, ארז. ארז, אני אגיד לך מה אני מנסה להגיד. הוא לא יגיד לך את זה. אני טוען שהרבה פעמים במדינת ישראל היחס לחרדים בישראל הוא כמו היחס ליהודים באירופה. חרדים אשמים בהכל. יש בזה הרבה מיניים. ולצערי הרב, גם בימין לפעמים אנחנו מצטרפים בהתנפלות על החרדים. זה קל? אתה פתאום, זה כמו שקל כשאתה מצטרף לביקורת על נתניהו. יש דברים שאתה מקבל עליהם נקודות זכות אוטומטית. בדיוק. האם החרדים לא טעו בקורונה? היו טעויות. וכשהיו אני אמרתי את זה אבל בכבוד. אבל אותם אנשים שכל כך ביקרו אותם, אחרי זה לא אומרים מילה על מגזרים אחרים, תקשיב, למה השנאה הזאת לחרדים? למה? עכשיו תראה, חדשות 12 נפתח בזמנו כשהיה החרדים, נפתח באיזה 10 דקות קושמרו ויונית לוי ומחזירים אחד לשני ושוב ושוב דנים איך, מה קרה עם החרדים, איפה הפרת ההנחיות. וכשזה נמצא, 12,000 עלו בסוף שבוע לא האחרון, אחד לפניו להר הבית, היו בזה, בלי מסכות. עזובנו, באותו ערב הם היו עושים ביקורת על חתונות במגזר החרדי, ואז עוברים לעשות יחץ להפגנה וקוראים להם. יש לי דוגמה יותר טובה, יש לי דוגמה יותר טובה. על טראמפ, על ההצהרות שלו, התקשורת אמרה שהוא מפיץ מחלות וכו' וכו'. מדגרות קורונה. מדגרות, בסדר. שהיו הצהרות שמחה לזכר, לרפואת השחייה של ביידן, אותם הצהרות, אותם אנשים בחוץ, איכשהו ארז, אני לא מצליח להבין את הנס, גם בבלפור, וגם בהצהרות של ביידן, הנגיף לא עובד. ריקלין, אני קופץ איתך רגע מהנגיף, יש שם ציטוט, אני צריך לבדוק אותו במדויק, של המושל של ניו יורק, של קוום, או משהו פסיכי לחלוטין על הקורונה. קלטתי את זה על הדרך, אבל זה באמת כאילו עברו הבחירות, אז אפשר לזרוק את זה לפח, זה לא רלוונטי. האמריקאים אומרים את זה, שמורה. על מה שאתה אמרת, על ההצהרות של טראמפ, אני קופץ איתך רגע לנושא אחר. אתמול היו שני טורים במקרו. אחד של אדם שאומר שאסור להתייחס לריקלין ומגל, ומתייחס כבר 30 שנה לריקלין ומגל. אתה מדבר על דדי, כן, לא מפסיק. מה הוא רוצה מאיתנו? רגע, שמעון. הוא אמר שאנחנו טרוריסטים. שמעון, והטור השני, הטור השני. אתה טרוריסט, אתה יודע, הטרמינולוגיה היא טרמינולוגיה, אם תלך לפני 100 שנה. זה סזון, תדעת. זה סזון. ככה קראו, לא, לא בארץ. לך לברית המועצות. איך קראו, איך השתיקו את כולם, איך לקחו אנשים למחנות לחינוך חדש, קראו להם ריאקציונרים שמחוללים מאומות ומאיימים על המהפכה, על הצדק, על הקדמה, על הנאורות. אותה טרמינולוגיה, אתה הולך לציוד של אלדד יניב, משווה את זה לטרמינולוגיה של, אני לא יודע מה, של סטלין, או של... איך אתה מסביר את זה? זה נגד העם שלהם. איך אתה מסביר את זה? זה נגד העם שלכם. למה? אלדד יניב ב-2015 היה... אני לא יכול להסביר לך את זה במשפט. אבל בסוף זה כוח. זה כוח וזה נטיות אנטי-דמוקרטיות וטוטליטריות. היה איזה פרשן שם ב-CNN שבכה, כשזה אמר סוף סוף אפשר להיות, והיא שיפחה אותו וזה, ואז פתאום חשבתי, מה היה קורה אם פה ארז או שימו, או ינון מגל היה בוכה בשידור? לא ראית את גיל תמרי בוכה? לא ראית את גיל תמרי בוכה? היו אומרים, מה זה? תופס אג'נדה, לוקח צעד, היו מכניסים את הכל למשבצת, אבל כשזה זה, זה אפשר להתפייט ואפשר להסביר. תגיד לי, בוא נדבר מילה לסיום פוליטיקה. בחירות מה? מפיצים בדצמבר, בחירות במרץ? תראה, החרדים נערכים לזה. צריך לומר שהשבוע לפחות החרדים ונתניהו אישרו קו. היה לפחות חודש שלם שהם כמעט לא דיברו. ליצמן היה מחוץ לעניינים בגלל שהוא התפטר מתפקיד השר, וכבר לא היה תפקישות. כי קורה משהו מאוד מעניין, נתניהו... הולך עם רם, כן, מגיע לישיבה כן. מיוחדת נכון, שעושים נכון, בנושא האלימות נכון, בערבים, וגנץ פתאום מגיע לחרדים, לחרדים. כל העסק פה מקבל... השבוע, אז נתניהו השבוע קרא לבלפור, לגפני וליצמן, אישר איתם פחות או יותר קו, עוד פעם זה לא במאת האחוזים, גם מנסים למצוא פשרה בעניין הזה של העלאת הכנסות, שזה חשוב לנתניהו, וגם בנושאים אחרים, גיוס שנמצא על הפרק, ובחירות כמו שציינת. שוב הגיוס. כן, לא, הגיוס בסופו של דבר תמיד נופל, בגץ יודע מתי... בגץ הביא לו את זה בדיוק. יודע מתי להביא את זה. טוב.
בכל אופן. אני מכין אותה, כאילו. כן. זה פשוט, חבר'ה, אתם צריכים להבין. אני אפרד ממך יפה, מוסי אומרת, כן, את יכולה לבוא. תודה, תודה. ישראל, כבר, את יכולה להתקדם. תודה, היה לי לא נגדכם. תודה רבה, אבל צריך להמשיך. להמשיך. השתדלות. יישר כוח, ישראל, תודה רבה. ועכשיו אנחנו נדבר, ותוך כדי זה תיכנס עורך דין ניצן הדרשן לייטר. לייטנר, כמובן. שורת הדין. שורת הדין. שורת הדין. הראשה. היי, ארז מגלים. של שורת הדין. טוב, אנחנו עוברים איתך בגיחה מהירה לנמל תעופה בבירות. נכון, כן. מה הסיפור? רחוק מכאן, ומהפוליטיקה. פוליטיקה זה לא אנחנו, אנחנו רק... נכון? אוקיי. תזו גבוהות, כן. אז מה שקורה בבירות, כפי שאנחנו יודעים, חיזבאללה מסתיר את מצבורי הנשק שלו והטילים שלו במקומות אזרחיים, בגני ילדים, בבתי ספר וכדומה. וכפי שראינו גם בנמל בירות, הפיצוץ שהיה באוגוסט, שהוכיח לנו שבאמת כל הטענות של ישראל שחיזבאללה באמת מסתיר את הנשק אחרי. רגע, רגע, טוענת שפיצוץ קשור לנשק שחיזבאללה הסתיר בבירות? אמוניה חנקנית במצבור של 2750 טון שחיזבאללה הסתיר בנמל בירות, בוודאי, ידוע לכולם. ואנחנו בשורת הדין כבר במשך תקופה ארוכה מנסים להעלות את המודעות בעולם לכך שחיזבאללה באמת מסתיר כלי נשק בלבנון, דבר שעלול לפגוע בחיי האזרחים בלבנון. מתי? כאשר חלילה יהיה עימות מול ישראל או מול כוחות אחרים. ואנחנו רוצים לבוא ולהטיל לחץ על הגורמים שמסייעים לחיזבאללה בשביל לפנות את הדברים הללו. מה שלמדנו עכשיו זה שנמל התעופה בבירות, יש שם מצבורי נשק, יש בהם משגרי טילים, יש בהם טילים. הדברים הללו ידועים לנו מדוחות של מכוני מחקר וגורמים אחרים שעסקו בנושא. ופנינו לחברות התעופה שמגיעים... מי זה פנינו? שורת הדין. פניתם ומה אמרתם להם? פנינו לחברות התעופה שמגיעות לבירות. חברות התעופה, לופטנזה, British Airways, קודם כל מדהים, קודם כל כל הכבוד. זה מבריק. ולחברות הביטוח שמבטחות את החברות התעופה. יפה מאוד. ומה אמרתם להם? ואמרנו להם, אתם, בכך שאתם נוסעים, באמת נוסעים, נוסעים לנמל התעופה בבירות, אתם מסייעים לחיזבאללה בכך שהם משתמשים באזרחים הללו, בנושאים האלה, כמגן אנושי. אתם מפרים את החוק בארצות הברית שהוא נגד מגנים אנושיים וגם נגד סיוע לטרור. אתם מבצעים למעשה סיוע לפשע בינלאומי, כן, שימוש במגנים אנושיים זה פשע בינלאומי, ואתם חייבים לחדול מטיסות לנמל התעופה. עכשיו, אנחנו עושים זה בעבר, למשל עם המשטים כשהגיעו לעזה, באנו והתרענו בפני חברות הביטוח שמבטחות את הספינות, לומר להם, תשמעו, בסוף הספינות האלה מסייעות לחמאס שזה ארגון טרור. לא שווה לכם, כי ברגע שיקרה משהו, אם חלילה יקרה משהו, אתם נוסעים באחריות, כי הוזהרתם, לא תוכלו להגיד, לא ידענו. ובאמת חברות הביטוח הפסיקו את מתן השירותים לאוניות, והאוניות פשוט לא הצליחו להגיע לעזה. אותו דבר אנחנו מתכננים לעשות כאן, בנמל התעופה, בבירות. העולם לא יוכל לדעת, לא יוכל לטעון. לומר שהוא לא ידע. שהוא לא ידע. וכשאם חלילה תפרוץ מלחמה, ואנחנו כולם יודעים שחיזבאללה זה האיום הרציני ביותר כנגד ישראל, לצה"ל לפחות תהיה יד חופשית לפעול, וידיו לא יהיו כבולות מלחץ בינלאומי שיוכל. זה מה שנקרא אשרי המאמין. נו. האם קיבלתם, אנחנו נגביל את עצמנו עוד לפני שהעולם יגביל. זה נכון, אבל המטרה היא כאן לאפשר לצה"ל ככל שניתן יד חופשית. קודם כל הכוונה רצויה ויפה. האם קיבלתם תגובות או תגובה מאחת מחברות התעופה או חברות הביטוח? אז לא, אז שלחנו את זה רק הבוקר. אוקיי. ואנחנו מצפים, אנחנו, תראה, בסוף... לכמה חברות שלחתם את זה? שלחנו את זה לארבע חברות תעופה פלוס 15 חברות ביטוח. בסוף העסק הוא כלכלי, נכון? זה אינטרס כלכלי. כלומר, האם שווה להם בהחלט לעשות את הדבר הזה? יש כאן סיכון, יש כאן עבירה על החוק בארצות הברית. ברגע שיש עבירה על החוק בארצות הברית, אנחנו גם יכולים לפעול נגדם בארצות הברית, מבחינה פלילית, מבחינת התובעים האזרחיים שם. אז יש מקום להסות, יש מקום לחשוב פעמיים, ויכול להיות שבעקבות הדבר הזה אנחנו נוכל להפעיל לחץ על ניקוי טהור נמל התעופה. תגידי, האם שינוי בבחירות שעלו להיות בנשיאות בארצות הברית, או שינוי בהרכב בית המשפט העליון בארצות הברית, ישנה את הפסיקות ואת ההלכות ואת הפיצויים
שבשנים האחרונות קצת נטו יותר לטובת קורבנות כן, הטרור. כן. תשמע, אני לשמחתי הרבה אף פעם לא הייתי תלויה בגחמות של ממשל זה או אחר. תחת ממשל בוש, תחת ממשל קלינטון, תחת ממשל אובמה וגם תחת ממשל טראמפ, הם מתייחסים לזה באופן קבוע ושיטתי, שהוא משרד המשפטים בעד התביעות האלה, כוחות הביטחון והמודיעין בארצות הברית בעד התביעות האלה, מי שמתנגד להם באופן סיסטמטי זה ה-State Department. State Department, כמובן. נכון, וזה לא משנה אם זה תחת טראמפ, ואם זה תחת אובמה, ואם זה תחת בוש, ה-State Department באופן נקבי, כמו משרד החוץ כאן, מאמין שאתה לא נלחם באויבים שלך, אתה צריך לדבר איתם, אתה צריך להביא אותם לשולחן המסע ומתן. תביעות שכאלה יכולות לסכל אינטרסים מסוימים שיש למדיניות שלהם, ולכן... האם בלבנון, אליהם? בתקשורת של לבנון, בקרב מובילי דעה ברשתות, יש עד, יש ידיעה, על המהלך שאתם עשיתם. אז תראה, זה אחד הדברים שאנחנו בהחלט עכשיו עומדים להפיץ בקרב האוכלוסייה הלבנונית, כי בסוף גם נפשם של הלבנונים קצה נכון, וחיזבאללה. נכון, רבים מאוד. נכון. נכון. חיזבאללה הם מתעסקו. אנחנו רואים שאחרי שהיה פיצוץ שם, יכול לערער את זה. הדעת הקהל שם הייתה נגד. בצורה מסיבית נגד חיזבאללה, פשוט לא ספרו אותם, כי הם יותר שמה, חזקים. עוד לבנה לא, ועוד לבנה. לא, ברור שצריך להגביר את הלחץ, אבל מצד נכון. שני, זו לא מדינה דמוקרטית באמת, זה נשענים שם על הכוח של החיזבאללה. ברור, ועל משמרות המהפכה האיראניות. דעת הקהל, הכוח שלה מוגבל במדינה כזאת. נכון, אבל כשרואים שחיזבאללה המיטה אסון כלכלי על לבנון, ועכשיו בעקבות הפיצוץ בבירות גרמה ל-200 אבדות בנפש, 6,000 פצועים ו-300,000 חסרי גג, אז הם מתחילים לחשוב פעם. מצד הדרשן לייטר. אמרתי נכון, לייטנר, שוב לא אמרתי נכון. בסוף תלמד. אבל לא הולך לי. אבל כל הכבוד, חשיבה מחוץ לקופסה, תמשיכי להתקן אותנו. אנחנו מבהירות קופצים לאלת. ערב טוב לראש עיריית אלת, מאיר יצחק הלוי. שלום, ערב טוב, סימון, שלום לך. נרים לחיים, מגיע לך ברכות, לא? אני עברנו עוד משוכה היום שכל מי שישב בכנסת הצביע בעד בקריאה ראשונה למתווה של איים ירוקים, ואני מאוד מאוד מקווה שמחר בערב נבוא עם בשורות טובות לתושבי העיר אלת שכל כך זקוקים לבשורות טובות. מה אתם בעצם רוצים, מאיר? מה אתם רוצים? רציתם ואתה התעצבנת נדמה לי בשבוע שעבר, מה אתם רוצים? אנחנו רוצים שיאפשרו לנו לחיות, זה מה שאנחנו מבקשים. מדובר בעיר שכל כלכלתה מושתתת על תעשיית התיירות. תעשיית התיירות קרסה ונסגרה. אנחנו מבקשים מהריבון, ממשלת ישראל, כנסת ישראל, לאשר את הצעת חוק שבעצם נבנתה על מתווה מגן אלת, שאומר, מאחר והעיר אלת היא עיר ירוקה, בוא נכניס לאלת רק אנשים בריאים, ונפתח את כלכלתה, את המסעדות, את האטרקציות, את בתי המלון, ותנו לנו לחיות. זה מה שאנחנו מבקשים. מדובר פה ב-80% מהתושבים שנכון להיום אינם מועסקים. 19 בתי אב שבחלק גדול מהם שני המפרנסים לא עובדים כבר חודשים ארוכים. זה מה שאנחנו מבקשים. תגיד מאיר, מה אתם מציעים בעצם? שכל מי שנכנס לאילת יעשה בדיקה עם מטוש וידעו אם הוא חולה קורונה או לא? כל מי שמגיע לאילת יועיל בטובו לפני שהוא מגיע 72 שעות, עד 72 שעות לפני ההגעה, יעשה בדיקה, היום הבדיקות הן בדיקות חינם, הוא ובני ביתו, יראה לנו שהתוצאות שלו הן שליליות אל מול הנגיף, ויתקבל אחר כבוד להתארח בעיר אילת. זה מה שאנחנו מבקשים. קודם כל זה יפה מאוד, הכתובית אגב שאנחנו מופיעה פה על המסך היא לא נכונה, כי אני מבין שזה עבר בקריאה ראשונה. מתי לדעתך זה יעבור מלא וזה ייכנס לתוקף? מחר תתקיים ועדת חוקה שתכין את הקריאה השנייה ושלישית, ואם החברים שלנו בבית הנבחרים יראו באמת באמת את טובת תושבי העיר אלת כנגד עיניהם, אני יכול להניח שמחר בעת הזו הצעת חוק תאושר. מאיר, תודה רבה שאלה. אני אומר תודה רבה, אני חושב שזה חשוב מאוד. אני חשבתי שכבר לפני זה היו צריכים לתת לכם את זה, וכל הכבוד לך על המאמץ למען תושבי אילת, ושיהיו כמה שיותר איים ירוקים במדינת ישראל. שיהיה בהצלחה. תודה רבה שמעון, לילה טוב. לילה טוב, להתראות. ארז, בואו נתחיל לסכם את השידור שלנו.
זה נראה כאילו שאנשים פה וגם בארצות הברית מקבלים רוח גבית מניצחון אפשרי מסתמן של ביידן, ובמקום שהם יירגעו שם בשמאל הקיצוני, זה נראה שהם... השמאל הקיצוני לעולם לא נרגע בעקבות הצלחה, להפך, הם רק רוצים עוד, מה שנקרא, יש להם את הטעם של הסטייק בפה כבר, הם רוצים עוד. תראה, מה שקרה בארצות הברית בשבועות שלפני הבחירות, עם הצנזורה לפרשיות של הנטר ביידן, אני שם בשנייה בצד מה דעתנו על כל הנושאים הללו. העובדה שהייתה כזו צנזורה ברשתות החברתיות על הסיפור הזה, ואחרי זה מה שקורה, שקוטעים את הנאומים של טראמפ, ובשבוע האחרון הצנזורה הפסיכוטית הזאת, עם הקריאות לחכות אותה כאן, זה מראה לך שעוד אחד הקווים המשותפים בין הרבה הקווי הדמיון בין השמאל המקומי פה לשמאל בארצות הברית, והתקשורת פה לתקשורת בארצות הברית, זה המגמות האנטי-דמוקרטיות, העמוקות, הטוטליטריות, הרצון הזה לסתום פיות. הם מדברים על דמוקרטיה, הם מדברים לא לזייף בחירות, ואז כשהליכוד מעלה הצעות לשים מצלמות, לא במקום שבוחרים, בקלפי בסביבה, הם מתנגדים. הם יעשו מה שמשרת אותם. אין עקרונות, אין עקביות, אין קוהרנטיות, אין יושר אינטלקטואלי. רק מה שמשרת את הדרך להגיע לכוח. אבל הנקודה הקריטית פה, הרי השמאל, מה הוא טוען? במה הוא מאשים את הימין? במה הוא תוקף את החרדים? במה הוא מזהה את הימין כמערער על הערכים המכונים של התרבות המערבית? הם רואים את עצמם כמבטאים וכביטוי וכחלק מהתרבות המערבית של מאות השנים האחרונות. אבל תראה מה הם עושים בפועל. קץ האידיאולוגיה הארץ. בפועל הם עושים את ההפך המוחלט. כלומר, והם לא מודעים ברובם המכריע, אני חושב, לא מודע לסתירה. אנשים האלה... או שזה מה שיש להם. אין להם אידיאולוגיה. בורות ותאוות שררה. אין להם אידיאולוגיה, זה מישור בזהות. ארז תדמור, תודה רבה לך. תודה, ריקלין. ועכשיו חברים, לשידור המרכזי של ערוץ 20, אראל סגל ובועז גולן, מה הכנתם לנו הערב? אנחנו כולנו דרוכים. יש פה פקקי תנועה בתל אביב. יש היום, יש. כאש תיבר יער. משהו, חבל על הזמן, שריפה בשדה קוצי, ממש סכנה, תביא מכבי האש עכשיו לפה. האריות זוהמים. אוי, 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 איזה תוכנית יש לנו. מה אתה צוחק? יאללה, חבר'ה, ערב טוב. קלב, מה אתה רוצה? קלב, קלב, קלב. אני כולי ציפייה.